שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית, משדר אליכם מיוון, מהוועידה הבינלאומית של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית. אנחנו התכנסנו כאן, אסטרולוגים מכל העולם, ובמיוחד מאזור הים התיכון. במקום היפה הזה, כמו שאתם רואים, האקרופוליס מאחוריי, מאוד מאוד יפה ומאוד מאוד כיף. בואו נדבר על קצת מה שיש לנו היום. קודם כל, סוף שבוע נפלא, יום שישי השלישי ביוני, ככה. וגם הפעמונים איתנו היום. ירח בשור במשולש לפלוטו על הבוקר, זוויות יפות לדרקונים בצמילות למרקורי, יום שאנחנו יכולים גם להעביר בו תהליכים מחשבתיים, לנוע קדימה בחיים, להנות, למצות מהחיים את המיטב. יום בסך הכל שהוא מאוד חיובי, הוא חיובי גם לטעינה במטענים שלנו, וזה מאוד מאוד חשוב שנעשה את זה היום, כי מה שיש בו שמיים זה שערה אחת גדולה. יש מולות למרס בלילה, וזה זמן שאנחנו צריכים יותר להיזהר בו, כי בעצם הרגשות שלנו מאותגרים, הפתיל שלנו הרבה יותר קצר החל מ-10 בלילה, אבל מרגישים את זה עוד קודם. אנחנו יכולים להיות מצוברחים סתם או להיכנס לחיכוכים, זהירות. אבל היום עצמו, יום שישי, מאוד חיובי, רק באמת להיזהר קצת מהאלימות של עצמנו, של אחרים, בערב, בלילה יותר נכון. תראו, המרובע המשתנה הגדול בשמיים עלינו ועלינו חזק, השמש בצמידות לוונוס, במרובה לנפטון, במולות לשבתאי, במרובה ליופיטר, היא מלא! והכל על הצירים. המון המון אנרגיה, אנרגיה שדורשת מאיתנו להשתנות, שדורשת מאיתנו להשתדרג, שדורשת מאיתנו לעשות מאמץ, למרות שהרצפה מתחת לרגליים שלנו זזה. כבר נמאס לנו, אנחנו רוצים קצת חופש, אבל הנה הגיע הזמן שבו אם אנחנו נעמוד בחוזקה על מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו נקטוף את הפירות הזה אלה עוד חודשים לאחר מכן. לא לוותר, לא לתת לרגש לשלוט בנו ולנוע קדימה. אז יאללה, שיהיה לנו אחלה של סוף שבוע. תודה ששמעתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.